חדשות, לילה, כל מה שנותנת לכם, לילה. אל תבקשי, זה קרה, וגם לא ביקשתי. Идем, мама там, мама, идем. дай כבר אמרתי. Идем ко мне на ручку. Хочешь к папе на ручку? אבל להגיד רגע לצד השני. לא נפח, הוא מביא לך שסלט מתפוצץ. בואי שבי על המחשב. חצי שנה ועכשיו יש כבר אחות. יאללי, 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 חמודה. יאללי, בואי תהיה חיבוק לסבתא. מה את רוצה? יש לך פינה? זה אמרו. ליד אלונה. פרח, מה קרה? פרח, מה קרה? הבנות. הנה אלונה בלון, הנה אלונה. لا لا تقدموا يلا نقعد نحن وياك ها بس كويس صوت منها حب ودي صوت منها حب ودي חשבתי שברגע שאני אהיה את הימן הזה, הרעיון שלך לפתוח, לקנות בבקשה, הדברים האלה זה בכל הארץ. מה, אתה תתחיל להריץ עכשיו? לא, הם שומרים את מחיר השוק, אתה מבין? אז אתה צריך שלך, לא חייב לעשות את זה. אבל חבל, אבל אתה עושה, אם אתה מקדם הארץ, אתה צריך לעבוד על תפוצה ארצית, אחרת אין טעם. אם אתה כבר קידמת, אם אתה כבר שם, אז בסדר. יכול להיות שאם יש... שם אני תמיד תקום. לדעת בכוכבים שבשמיים שם אני שמח כל הזמן שם אני
נכון, כן, ממש... מה קרה? למה צעק? כמה תוצאות יש למישהו אוכל, וואו. גם אתה צריך להיות בן אדם נורא חזק כדי לעמוד בפני כל הפיתויים, אתה מבין? עכשיו הלהקה תפסה עליי תוכנית, כולם נהיו מתחזקים, כולם נהיו יותר מתחזקים בלי זה, רק אני כאילו כל הזמן המים שבוע והם תפסו עליי תוכנית, אלעד הסולן שהוא הכי זה, לא אל תצלם, הוא מצלם את זה, זה יכול לשמש ידון במחשב. כן, זה אחרי זה יהיה. אתה פונה אנשים שנראים אתה אומר אם אתה רוצה הסעה, יש לך שתי טלפונים, טלפון יש לך... סבתא לך להביא ארטיק. תגמור את זה, אני מחזיקה, תגמור את זה. לא, שירה לא רוצה, אתה לא רוצה לאכול? אוי, אתה לא רוצה לאכול? מי זה? זה נוני. תגיד תדע שהוא לא מנשק את עצמו, בדרך כלל הוא עושה את זה. מה? מי זה? נוני. נוני, תראה אותך בדידי. נוני. לא נורא, מה שנפל נפל. שב לי. לי. יום הולדת יש לך רולי.
כואבת לה הרגל. שומע מה אני אומר לך? כואבת לה הרגל. תעשה קלוז-אפ על הזבוב. לפני ש... איזה יפה. כן? מה זה מרשמלו? זה לא מסוכן. מה? בצורה של מה זה? באיזה צורה? הנה עוגה. מה פתאום ראי? קניתי את זה בחנות. טוקסיק ווייסט, זה מסרטן נראה לי הדבר. זה לא ראי ולא חוגה. בואי תראה את העוגה של הטובי פה. תביא עוד... וכל אחד אמור להתעלק. לא, רק שניים. כולם אורי. לא, זה מהרוח. זה מנגן בשער. עכשיו תראי מה שמים לו. שמים לו זיקוק, תראי מה אפרת עושה. זה מנגן בשער ומדליק את כל הנרות במקביל. לא ראית? זה היה סגור ו... לא, הנה הוא בא, מה? מפחד מזה, הוא מפחד מזה. גם לה. אפרת, אני כותב את השם אורי ככה. הופה. לקשט אותה. לא יצמח לכם זנב. יאללה, תתפסי על זה. נראה לי את תהיי שפן הניסיונות. לא, צריכה להיות טעימה, זה קצפת, זה לא... יאללה, את רוצה עוגה? אכלנו חומות לפורדס. עמית, קח עוגה, בוא. יוני רוצה עוגה? תדעת שאם אתה קונה בשר, לקצת שם הוא טוב בזה. איפה העוגה שלו? הנה, חתמתי לך. קח. אפשר לאכול את זה. דמה מאיילון כזה. אתה רוצה עם כזה? אני אתן לך.